אוקיי, אנחנו כאן בגרין, תכף המשחק הזה יתחיל, וכמובן נהיה מהרכיבים של שתי הקבוצות, מכבי ברנה, בני רנה שעכשיו אולי עם התלבושת הלבנה, מערכת הפועל חיפה עם השחור מלא. בני רנה עם גדם בשער, טארק בושנק, ניאלי סלוביץ', רון אונגר, עבדאללה ג'אבר בחלק האחורי, בקישור, איש אוקרני, גיא חדידה, מוחמד שקר, אשף רבה, בהתקפה גייס, קייס גאנם, והנטי שמצטרף לקבוצה של שרון מימר. הפועל חיפה עם ניב אנטמן בשער, ג'ורג' דיבה, מיימבו, אורן ביטון, תמיר ארבל בקישור, סלו דרמנה, איתמר נוי, לירן סרדל, קפטן הקבוצה, ובהתקפה, איתי בוגנין, גיא מלמד, דור חגיגה, דור חוגי, ורוני לוי המאמן, שופט ראשי, אביעד שילוח, עוזרי השופט, חן אורפז חי, ארטיום גלקוב ויוני קלז, השופט הרביעי. נאחל לכולם בהצלחה. אנחנו כאן בגרין, סופי, זה הבית של רנה. חשבו לנוע ולעבור לצדיון השלום, בסופו של דבר סעיד בסול ושרון מימר וכל האחרים ברנה אומרים זה הבית שלנו, כאן נשחק בעונה השנייה. ותשמע שלמה, יש ציפיות אדירות מרנה לאחר עונה כל כך טובה, וכולם מצפים מהקבוצה הזאת לפחות לשחזר את היכולת, ואתה גם חושב שהיא הולך להיות מאוד קשה שלנו. אני חושב שרנה אמורי הייתה הפתעה גדולה מאוד, ואני מספיק בכלל ששרון מימר, שהוא מאמן מאוד מאוד מנוסה ועם הרבה מאוד ניסיון, הוא יעמיד קבוצה כהלכה, הוא לא יכול להרשות לעצמו בעונה הבאה לעשות פחות טוב ממה שהוא עשה בעונה הנוכחית האחרונה. לכן אני צופה לרנה גם בשנה הבאה עונה טובה יותר, ואני מאחל להם באמת הצלחה. אני מאוד מאוד אהבתי את מה שראיתי. הקבוצה הזאת הגיעה לכל המשחקים במטרה אחת, משחק כדורגל, במטרה לנצח. היא לא התבנקרה בשום משחק, היא שיחקה בחוץ ובבית באותה צורה. המאמן לא שינה את ההרכב. במהלך כל העונה הם שיחקו במטרה להפקיע שערים, לשחק כדורגל חיובי, וזה מגיע לרנה כל הכבוד, שהיא עלתה לליגה והיא ידעה שיהיה לה יותר קשה, ויחד עם זה היא המשיכה לרצות לשחק כדורגל במטרה ליהנות את הקהל, ליהנות מהמשחק ולהפקיע הרבה שערים. אוקיי, ואנחנו כמובן שמענו את שרון מימר שאומר, עזבה אותנו חצי קבוצה, ורנה צריכה לחשוב איך באמת להביא את השחקנים הנכונים, הן זרים והן כמובן ישראלים, להתאים אותם בגזרת ההתקפה. המון שחקנים עוזבים את הקבוצה הזאת, אבל בסופו של דבר קייס רנן הוא זה שנשאר לו, אי חלף עוזב ויוצא לחול, וכמובן הנטי זה שמצטרף לצד קייס רנן ליד הכדור. כולנו מחכים לשריקה של אביעד שלו, החשופט המרכזי, עוזרים לו חי, חן אורפז חי וארטיום גלקוב, אמרנו שופט רבי, יונק לז, תכף תבוא השריקה. להלן קייס רנן מוציא את המשחק הזה לחיים, ואנחנו עם השביטה. רותם קרן, זו השביטה שהבטחת לנו. רותם, שומע אותנו? כן חברים, אז זו השביטה של השחקנים שהם יוזמים בגלל העלאת מכסת כמות הזרים. זה משהו שהשחקנים עצמם יוזמים, בשיתוף כמובן ארגון השחקנים. המטרה היא שזה ילך ויתרחב אולי אפילו גם למשחקי הליגה, ועכשיו אפשר להתחיל לשחק כדורגל. מה שיפה שגם הזרים ראינו שופטים כמובן ועומדים. גם אתה שלמה לא אוהב את ההחלטה הזאת של שישה זרים, וכל הזמן חשבנו וראינו, לפחות בליגה הלאומית אמרו תכניסו צעירים, ככל שהקבוצה משתפת יותר צעירים מקבלת תגמול על זה. זה לא מתיישר עם מה שאנחנו רואים כאן. אני אם הייתי רואה שיש שיפור גדול בכדורגל הישראלי עם כמות הזרים, גם היום יש המון קבוצות שאפילו לא מנצלות שלושה זרים ולא משחקים בהרכב. זה טוב אולי למכבי חיפה שמחפשת אולי את הצלחה באירופה, אבל ראינו את מכבי חיפה עם כל הזרים ועם המתאזרחים שלה לא מצליחה לנצח קבוצה מהאזרבייג'אן ומפסידה 3-0, וכנראה מאבדת את מקומה באירופה כבר בשלב כל כך מוקדם. נמשיך בסוגיה הזאת כמובן שתלווה אותנו, והשאלה עד כמה התופעה הזאת תמשיך ותתרחב. הנה עכשיו המגן הימני, תמיר ארבל, המגן של הפועל חיפה, מנסה לעלות קדימה, עבדאללה ג'אבר קוטע את ההתקפה. דרך אגב, תמיר ארבל זה ילד שהגיע מהנוער של מכבי חיפה, מאוד מאוד מתלהבים ממנו וחושבים שהוא כישרון נהדר, ועובדה שהוא משחק היום בהרכב. המטרה להחתים אותו כנראה, או לרחוש אותו יותר נכון, לא להשאיל אותו, וכנראה שהוא יהיה שחקן של הפועל חיפה מהעונה הזאת. נחל גם לתמיר ארבל בהצלחה, ועכשיו בניסיון הזה של איתי בוגנים מלעלות קדימה, אבל רנה בקו האחורי מנסים ומצליחים לעצור אותו. לבן מלא, זה רנה הפועל חיפה עם השחור המלא, תוקפים ממין את השער של גד עמוס. אמרנו ניב אנטמן השוער השני כמובן נותן מלוכה לג'רפי, ועכשיו הוא בין הקורות.
שוב ארבל. אנטי מנסה ותמיד מסתכלים לקייס ראנן, האיש ששולחים אליו את הכדורים הארוכים, ועכשיו הקפטן סארדל מנסה. שוב שוקרני עושה עוד עונה. מהשחקנים הראשונים שחותמים בבני רנה, צריך להגיד, רואי שוקרני, וזה אומר ששרון מימר היה מאוד מרוצה מהשחקן הזה. בתום העונה, השחקן הראשון שחותם בבני רנה, זה היה רואי שוקרני. כדור חזק, עולה למעלה, ועכשיו עכשיו רבח. הנה שוקרני מנסה לאחור. סלו, ועכשיו הכדור הזה נחטף לאיתמר נוי, הולך שמאלה. אורן ביטון מחפש. חוגי מגיע מסכנין לחזק את הקו הקדמי. חוגי מלא את הכדור הזה גבוה. גבוה מדי לאיתי בוגנים. דור חוגי. סכנין רצתה אותו למען האמת, אבל בסופו של דבר הקבוצה ששילמה יותר זאת הפועל חיפה, ואבי יונס נוטל לו את האור הירוק וחותם בקבוצה מהקווה. כן, הייתה לו עונה מצוינת בסכנין, הוא הפתיע. אני חושב שהוא גם הפתיע את עצמו על העונה שהוא נתן, כי לפני זה הוא לא הצליח במיוחד. דווקא בעונה האחרונה בסכנין הוא הצליח להחזיר לעצמו קצת מהכושר והיכולת שלו, והוא היה שחקן בולט בחלק הקדמי. והפועל חיפה עשתה נכון מבחינתה שהיא לקחה אותו. לא החלוץ הראשון שחיפה לוקחת מסכנין, גם גיא מלמד, החלוץ שלמעלה משחק הסקורר. כן, אבל גיא מלמד למעשה פרץ במכת התקווה, כבר שם ראינו את היכולת שלו, והוא לא הפתיע במיוחד. כמדומני הוא עם 9 שערים בעונה הזאת, יש לו גם מספר לא מבוטל של בישולים, ובסך הכל הוא עשה עונה מצוינת בפועל חיפה, ונבקש שערים, הוא הוזמן לנבחרת גם. אני חושב שנכון עשו דרן בן שמון שהזמין אותו. אני חושב שהוא יכול להיות באמת חלוץ בנבחרת, יש לו את כל התכונות של חלוץ מרכזי טוב, שהוא יודע להיות בתוך הרחבה, הוא יודע לסיים יפה, הוא שחקן עם הרבה מאוד כוח, הוא יכול להיות גם פיבוט בעת הצורך. זה כמובן גיא מלמד, וחוגי ראינו את הכדור נשלח אליו חזק, ורון אונגר, המגן הימני, עכשיו יוציא את הכדור הזה, שגד עמוס בטוח בעמדה שלו, השוער שהמון קבוצות רצו אותו, בסופו של דבר סעיד בסול מצליח להשאיר אותו ברנה לאחר עונה טובה מאוד לשוער הזה. גד עמוס ממשיך להיות עם העפודה. בצד השני אנחנו רואים ניב אלטמן, השוער של הפרקו. שוקרני שולח את קייס ראנם ארוך, דיבה איתו, הנה קייס ראנם, יאללה קייס ראנם, אחת קייס ראנם מנסה גבוה, ניסיון מעניין, ניסה לעבור את הבלם ג'ורג' דיבה, קייס ראנם לא צריך להשתלט על הכדור, אבל יופי של שוקרני, שולח כדור אדיר לקייס ראנם, טיפה מהר עם הביטה. שוב איתמר נוי, דרך האמצע, מוציא את גיא מלמד, עושה את הסיבוב, מלמד שולח לצד הימין, שם נמצא איתי בוגנים, בוגנים, מתחיל את הריקוד שלו. הולך לאחור דווקא למגן תמיר ארבל, שוב נוי. אשף רבח לודף אחרי השחקנים, וסרדל מנסה לעלות קדימה. שוב בוגנים מול סרדל. תראה את הלחימה של אשף רבח, הכדור עכשיו אצל סלו. שוב ארבל. ג'ורג' דיבה בלם אחורי, הולך שמאלה לפרננד מיימבו. משנה כיוון לתמיר ארבל. שוב סלו, סרדל, יופי של המעט כדור, סלו, לגיא מלמד, כל הדרך מלבד, עכשיו צמוד אליו הבלם, מלמד מנסה לעבור את פארק בושנק, שולח כדור לצד רחוק, פרננד, או פעם דרך האמצע, דרך איתמר נוי, ארבל או פעם, אשף רבח מנסה ללחוץ לפי הרעות של שרון מימר, לא כל כך מצליחים, מנת כדור טובה של הפועל חיפה. שוב גיא מלמד מעלה את הכדור לצד הרחוק, וואו, הכדור לא מגיע לחוגי. איזה ביטחון שם בהגנה. וגיא חדידה מוציא עכשיו התקפה נגדית, זה מוחמד שקר כל הדרך. תראה את הריצה של האנטי, שקר, אף אחד לא בא אליו, עדיין מוחמד שקר מרים את הראש, קייס ראנן עם הנגיעה. וואו, הוא היה מוריד את הגוף, היה יכול להפקיע פה שער. אבל התקפה ראויה, התקפה טובה. בסך הכל מתפרצת יפה מאוד של גנם.
וקייס, מוחמד שקר. מוחמד ושקר שהוא מוסיף הרבה מהירות. בוא נראה, אין כאן נבדל. נכון, טיפה להוריד את הגוף, ככה, עוד לקבל 1-0. נגיעה קלה, אפילו לפינה רחוקה, לסובב טיפה את הכדור, כדור יברשת, הוא צריך בכוח, צריך למוח. נראה שרף נותן את הכדור הפעם, לא מגיע לגבי חדידה. איתמר נוי, שולח את הכדור לצד הרחוק. חוגי רץ קדימה, ביטון רואה אותו. חוגי צריך לקבל את הכדור בכל רגע, אבל הכדור עכשיו, לכיוון של מלמד, לא מגיע. רון אונגר. הנה עכשיו מחפשים את שוקרן לנהל את הכדור הזה, אבל הנטי משתלט בין שניים, יש אווירה. ניסיון מעניין, ראינו של בני רנה, שמחמד שקר מבשל לקייס רנם, וזה בועט גבוה. כן, למעשה, כשרנה יוצאת להתקפה, זה נהפך להיות מערך של 4-2-4, כי בסך הכל שקר ורבח מצד שני, רבח משמאל, ושקר מצד ימין, הם נהפכים להיות שני שחקני כנף, וזה יוצר מצב של 4 שחקני התקפה, שנשארים שני קשרים, זה נכון. וזה בדיוק הרע שעכשיו נותן שרון לבזלנו, שומעים אותו בשקט הזה, מצפה מאשרף רבח כל פעם שכדור אצל שקר להצטרף למעלה במהירות, ויש לאשרף רבח את המהירות. עכשיו הכדור הולך לאחור, ימיניה, עוד עונה עושה הבלם הטוב הזה של בני רני. ימינה שם נמצא עבדאללה ג'אבר, קייס רנם בנגיעה למחמד שקר, אחד מזמין את השני, בסופו של דבר קייס רנם זוכה בכדור, לא, יוצא החוצה. זיהינו כבר במחזור הראשון השלמה שיש את העייפות הגופנית לאחר 70 דקות. תקוותנו שהיום פחות נראה את זה. תרגלו, מחזור שני, לאחר חופש. תהילו קצת השחקנים, אכלו קצת. זה המטרה של משחקי גביעת אותו, להכניס את השחקנים לכושר יותר טוב. ולכן אני אומר, המשחקים האלה בשום פנים ואופן לא יכולים לעבוד כלי מידה למה שיקרה בליגה, כי תכנו עוד השינויים. אבל זה ניסוי כלים, זה נותן למאמן גם אפשרות לבחון את הזרים וגם את הישראלים שהם מביאים לקבוצה, וזה בסך הכל מפעל שיש בו גם קצת כסף. יש קבוצות שבועם, הכנסה הזאת מגביע טוטו היא מאוד מאוד משמעותית. שוב בוגנים עם הכדור, איתי מצליח להתאמר מוי, והנה חוגי כל הדרך, חופש של בישול לגיא מלמד. לא היה חסר הרבה, הייתה ביתה טובה לפינה רחוקה. מה תגיד על הבישול של דור חוגי, איך מסך כדור מצוין? כל התקפה שהייתה טובה מאוד, יש פה גם נבדל לפי דעתי. התעבר שלנו היום, כן, הוא סמל שיש כאן נבדל, הדגל היה למעלה, אבל נסת כדור נפלאה של חוגי מלמד, לא היה חסר הרבה בשביל לעשות את הראשון. נימיניה. הנה עבדאללה ג'אבר, שולח את הכדור חזק פאול. פאול, שני הידיים מוציא אותו. ג'ורג' דיבה, שופט לא שורק, לא שומע בהיצע שלך, ועכשיו איתמר מוי מעביר את הכדור לצד הרחוק. שם נמצא בוגני באחד על אחד מול עבדאללה ג'אבר. בוגני מנסה לעלות את הכדור, מצליח. לא, כדור חוץ. אז עבירה לא הייתה כאן, ובוגנים רץ כל הדרך, חיפש להרים כדור הזה עבירה חוץ. שוב נימיניה, הולך לגרד עמוס. איזה חזק קייס רנם, וכמובן הפעם פרננד מיימבו מסתדל עם הכוח שלו. שוב פרננד. איתמר נוי בנגיעה. תמיר ארבל. הכל חסום, בוגנים, אופציה, יופי של הנעת כדור, ועכשיו השופט אומר הכל בסדר, אין כאן אווירה. שוקרני תפסיד את הכדור במרכז השדה, ועכשיו מי שנהנה זה סלו דרמנה, הולך שמאלה שוב לג'ורג' דיבה. איתמר נוי רוצה לנהל את העניינים באמצע, הולך לפרננד. יש כאן הדבר
נכון. שריקה נכונה. גיא חדידה, לרגל של מלמד. שופט שורק מיד. סלב, סלב, סלב. בואו נראה את זה אופה. כן, זה טארק בושנק שמפיל אותו. אביעד שילוח, שורק, ונותן עכשיו למגן השמאלי אורן ביטון, לשלוח את כולם קדימה. חוגי, גם עול ידו. מי ייקח את הכדור? זה חוגי או ביטון? שניהם ליד הכדור עם נדור חוגי. ביטון זה שלוקח. לא קרן. אין קרן. נגע בראש של שחקן הפועל חיפה. פרננד מיאמבו יוצא החוצה. כן, צריך לתקן משהו במערכת שמע שם של אביעד שילוח. אז יוני קלז. עוזר לו. שוב שילוח. נימיניה הולך עם יעלי טארק מושנק. כדור עובר את רון אונגר ומוחמד שקר רוצה מיד לחדש. אבל אונגר אומר לו, זה שלי, שוב קייס רנם, מנסה לפלס את הדרך לבד, עדיין קייס רנם, שקר בקטנה לידו, אונגר, הכל סגור, ואולי הירד צריכה לשנות צד, זה מה שהוא עושה עכשיו, דרך תארך מושנק, נימיניה שם. שוב עבדאללה ג'אבר. ארדה למעלה, יחד עם גיא מלמד. כדור נשלח עכשיו לאנטי, חזק מדי. מה עושה אנטי עם הכדור? מנסה לשמור אותו, מצליח. מעליו, תחתיו, אשרף רבח רוצה את הכדור. עדיין אנטי רואה את אשרף רבח, מנסה. יופי של כדור למוחמד שקר. הנה הרוחב, הנה הביטה! יפה מאוד. יפה מאוד. סיום מאוד מעניין של בני רנה, והכדור הזה עובר את כולם עד שמגיע לגיא חדידה. תראה מה שהאנטי עושה פה, תראה איזה כדור הוא נותן לו. שומר את הכדור יפה. לא, תראה איזה כדור הוא מכניס לו, תראה. עכשיו, הופ. איזה יופי. שקר עם הבישול, וגיא חדידה לא מוריד את הגוף, אבל בעיטה למסגרת לכיוונו של ניב אנטמן, גבוה מדי. שחקן מעניין, כמובן, אנטי שמגיע למכבי בני רנה. בוא נשמע את רותם בדיווח על השחקן הזה. כן, אז בסיום המשחק נגד טבריה, שרון מימר אמר שהוא מאוד מאוד היה רוצה לראות שחקני התקפה מצטרפים, ובדיוק 24 שעות אחרי זה, הנטי חתם במועדון הזה. הנטי היה אמור בכלל לשחק העונה בקריית שמונה, אבל לבסוף הגיע לסיכום עם המועדון הזה על התרת חוזהו, חתם במכבי בני רנה, התאמן אימון אחד בלבד, וכבר היום הוא פותח בהרכב. נשאר בצפון, בצד קריית שמונה, בסופו של דבר קיבל את בני רנה. תודה רותם, כמובן, הנטי, שחקנו של שרון מימר, וכמה ששרון מימר מחפש בזכוכית מגדלת שחקני התקפה. אמרנו, המון שחקנים עוזבים אותו. השלט של רנה בגדול נשאר, אבל בחלק הקדמי רק קייז רנם הוא השחקן היחיד שנשאר. ועכשיו המון שחקנים צריכים להגיע לחזק את הקו הקדמי. שוב חוגי וביטון, אני אקבל אותו תרגיל, אותו מהלך. כן, זה ביטון, שיקח את הכדור. מרים את הכדור הזה גבוה, לא עובר את הקו הראשון של רנה, והכדור הולך לאחור, לפרננד. שוב חוגי. קצר לביטון. משתעשע שם בוגנים. הרבה לפרננד. הקהל המקומי של רנה פחות הגיע היום, וגם קצת קהל של הפועל חיפה, גביע הטוטו, אבל אנחנו כמובן מזמינים תמיד הקהל להגיע למגרש הביתי. רנה לא רחוקה מכאן, והקהל תמיד מוזמן להגיע ולעודד.
יכולים לבוא ברגל אפילו מרן אלה פה. שוב בוגנים. הכל טוב ויפה, אבל הקצב, תראה את הקצב, כמה איטי, כמה לאט, כמה שקוף. אין שום מהירות במשחק, אתה מבין? אתה רואה, משחקים בהליכה, הליכה מהירה, הליכה... אנחנו רק 17 דקות של כדורגל. כן, אתה רואה שאין קצב, כאילו שכבר המשחק משחק 80 דקות. הכל מתנהל על מי מנוחות, אין שום אנרגיה במשחק הזה של התלהבות של שחקנים. בואו נראה, הנה השחקן שיקח אותנו לאנרגיה, ובמהלך הראשון, עכשיו הכדור עולה גבוה, הנה השחקן חוצה את הכדור, לא מצליח לעצור אותו, ויש כאן נגיעת יד. ניסה הקפטן של רנה, אבל השופט אביעד שלוח, כל כך קרוב, אומר לו, את זה ראיתי. שוב ג'ורג' דיבה. פרננד, לידו. כל הזמן מחפשים לשלוח את המגן השמאלי. אורן ביטון, אבל עכשיו הוא קצת מחוסה, אז הולכים ימינה לתמיר ארבל. שוב ג'ורג' דיבה. עכשיו זה הולך שמאלה. ארבל מנסה לעצור, אבל מעליו קופץ רון אונגר. אין כאן דחיפה. כדור הולך הביתה עד גד עמוס. ימינה עם פעולה טובה. אמיץ מאוד הבלם הזה. אמרת על קצב ואנרגיה, נראה לי שהמאמנים על הקווים, תראה את שרון מימר, אוחז בשחקן שלו ושולח אותו קדימה. הם דומיננטים יותר מהשחקנים שלהם, גם רון לוי וגם שרון מימר, הם גם כמוך, פחות אוהבים את מה שרואים. אונגר למעלה. שוב מוחמד שקר, לרועי שוקרני. פארק מושנק, הכל מתחיל מהחלק האחורי של בני רני. נימיניה. עבדאללה ג'אבר מצד שמאל מקבל את הכדור, נימיניה לג'אבר, שוב פעם נימיניה דרך יאנטי. חדידה. עובר צרדל, שולח את הכדור הזה חזק, מוחמד שקר, פרננד מרחיק, ואופה, המגן השמאלי ארבל. אנטי, הכדור נשאר לרני, חייס רנן. שוב לאשרף רבה, לאחור, מתחילים אצל עבדאללה ג'אבר. נימיניה. שליטה לבנה של השחקנים של מכבי בני רנה. לא בכלל עכשיו, אחרי כמה, 20 דקות משחק, שקול מאוד המשחק, אתה יודע. ירד עם זה שיש יתרון מסוים להפועל חיפה בחלק הקדמי, בגלל שהם משחקים עם שלושה שחקנים. קדימה יותר, אבל בסך הכל רוב המשחק מתנהל במרכז המגרש, אין פה יתרון מיוחד. תוספת לא חכמה של אשרף רבה. השופט קרוב, מה חושב אביעד שילוח, הוא מפיל שם את תמיד ארדל. מיותר רכב. בואו נראה את זה עוד פעם, עכשיו הוא נופל, ועם... הכדור לא במשחק בכלל. לא. הוא יכול לקבל פה צהוב בקלות על הדבר הזה. בוא נגיד שהוא חייב היה לקבל צהוב על זה. מה חושב שילוח? שילוח חושב שלא, אבל הייתה פה פגיעה בלי הכדור, בלי שום סיבה. יש חיבוק והשופט... בסדר, יש חיבוק, אבל הוא צריך לקבל כרטיס עם חיבוק. ארבל בריב ישלם, זה מה שחשוב. ג'ורג' דיבה מקבל את הכדור, הפועל חיפה מנסה עכשיו לבנות התקפה מהחלק האחורי, אבל... מתקשים. שוב דיבה. הולך, לאט לאט, שוויה שוויה. פרננד, בנגיעה שמאלה. אורן ביטון, שוב לדור חוגי. סרדל יכול להיות אופציה, כדור הולך גבוה למילאמד. זה הזמן שרן תטוס קדימה, שוקרני מנסה, אבל שוקרני לבד, אי אפשר. כול הבא שחקנים עכשיו, איתה ברנוי יכול להניש אותו, איתה ברנוי כול הדרך, עובר את הראשון, עדיין נוי מנסה, מפלס את הדרך, איתה ברנוי בועט. יפה. משתחרר יפה לביתה, הוא בעל ביתה, לא רואה מזלו, כדור פגע באונגר, אבל בסך הכל ניסיון שלו היה ניסיון מעניין. אני חושב שהבחור הזה כבר גילה את הניצוצות של יכולת, גם בעונה שעברה, כשהוא רכש לעצמו מקום של קבע בהרכב. אני חושב שהוא ילד מוכשר מאוד, קשר מצוין, שהוא גם מאיים על השער, גם עושה את העבודה הגנתית בצורה יפה.
יודע למסור עם טכניקה טובה מאוד, ואני חושב שזה ילד שמביא הרבה הרבה יכולת למגרש. את אמר נוי ניסת מזלו ואונגר חוסם אותו שם. הכדור נשאר לטובת הפועל חיפה. שוב חוגי, סלו, חוגי עכשיו שמאלה, ביטון מעלה את הכדור הזה גבוה מהנגיחה של נימיני, או פעם אחרי כל סכנה. שקר לא נוגע ביד, הכדור אצלו, מנסה לעלות קדימה עם אנטי, עדיין אנטי, והכדור או פעם פרננד מתערב ושולח אותו החוצה. הנטי, הנטי, הנטי. אני מתפלא על ממסמך אשדוד ששחררו אותו, אבל אולי השחקן שלהם, כנראה שאולי הם יביאו שחקנים טובים יותר ממנו, אבל הוא... שמענו את רותם, נבחן במכבי בקריית שמונה, כמעט היה על חוזה, אבל... כן, אבל אני אומר, אני לא מבין איך ממסמך אשדוד ויתרו עליו. הוא היה שחקן שלהם, אני חושב שהוא שחקן טוב, אני ראיתי אותו גם במסמך אשדוד, הוא היה בסדר גמור. כן, נסעת המון שנה שעברה לאשדוד. שקרן, קפטן ניסה, לירן סרדל, וכמובן אחד מהסמלים של הפועל חיפה, סרדל גם בעונה הזאת הקפטן. עכשיו חוגי הולך אל כדור קרן. גם פרננד מיימבו עולה למעלה, חוגי שם את הכדור במקום הנכון. האם הפועל חיפה תצליח לאיים על השער של גד עמוס מכדור קרן? היד למעלה של חוגי. ג'ורג' דיבה עושה את התנועה, חוגי מעלה את הכדור הזה גבוה. הנה נגיחה דווקא של אשרף רבח. מוחמד שקר, יש לו את המהירות, יש לו את היכולת לטוס קדימה, אבל אין לו אף אחד למסור. עכשיו יש לו את קייס רנן, גם הוא שחקן מהיר. קייס רנן שומר את הכדור, עובר סרדל, יופי של כדור לצד הרחוק שם. רבח, אשרף בנגיעה, הנטי נבדל, הנטי בנבדל, אבל עדיין לא לוקח את היופי של התקפה. יפה, אבל מה לעשות, זה היה בנבדל. על מה כועס שלום ממנו? לא הייתה מתפרצת טובה, מדויקת, אבל... עכשיו... טוב, מה זה לא תסתכל. עם המסירה, אתה רואה פה איזה מטר. שזה מטר 20 שם. מטר, מטר וחצי נבדל. אבל טיפול חכם של אנטי, ואמרנו, שחקן שמגיע מאשדוד, לחזק את הקבוצה הצפונית של שרון מימר. פרננד. שוב סלו. בוגרים כל הזמן מחפשים אותו לשלוח אותו ימינה, אבל הכדור דרך איתמר נוי. קייס רנן מפעיל את הלחץ על השחקן, מאלץ אותו להחזיר את הכדור לאחור. פרנן, 24 דקות של כדור רגל, הכדור עכשיו שמאלה לאורן ביטון. שוב פרנן, מגיע ימינה לתמיר ארבל. פרנן, ביטון. אונגר עולה למעלה, הכדור לא מגיע לשוקרני, כיסה לו שם. מתקשים השחקנים של הפועל חיפה לפתח התקפה, ואולי עכשיו דרך חוגי, אולי דרך ביטון. שוב איתמר נוי, רוצה להרגיע את העניינים ולהתחיל הכל מהתחלה דרך ג'ורג' דיבה. ארבל. הנה תמיר ארבל. נוי מתעקש להתחיל בחלק האחורי, את זה פחות אוהב רוני לוי. קייס רנן מפעיל את הלחץ, עבודה טובה של החלוץ, מפעיל לחץ על החלק האחורי של הפועל חיפה. שוב אנטמן, פרננד. שוב ארבל, רבח מנסה להפעיל לחץ עליו. עמידה נכונה של שחקני ברנה ברגע אלה. ברגעים אלה, ועכשיו רני מנסה דרך אולי חטיפת כדור לעלות קדימה, כי יש את מוחמד שקר שכל הזמן אוהב לרוץ באגף. ג'ורג' דיבה. שוב ארבל. רגל לרגל, שחקני הפועל חיפה מניעים. כן, זה ימינה ימינה, שמאלה שמאל, אחרי שניים מסירות לרוחב אחד אחורה. שניים מסירות לרוחב, אחד אחורה. תראי כמה זמן, הם עשו כבר 4-5 מסירות, עוד לא הגיעו לאמצע. בסוף? המסירה לא מדויקת. כן. אמרת, ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, אחד אחורה. כן, אומרים שאתה לא אוהב את זה.
וגם רוני לוי פחות אוהב את זה, וכל הזמן מעיר לקשרים שלו, גם לנוי, גם לסרדל וגם לסלו. הפסקת מים, וזה הזמן שגם אנחנו ניקח כמה לגמות של מים בעמדת שידור כאן בגרין. אז שרון מימר 0-0 מול רוני לוי, הפועל חיפה מול רנה. אנחנו בהפסקת מים של הבעת שלו. אבל לפי דעתי, המזג אוויר עכשיו, יש משאב רוח רענן. יש משאב רוח. קריר קצת, כן. לא חם כל כך. מפה בנוף הגליל, מזג אוויר, לפי דעתי, הוא מצוין לכדורגל. אני לא יודע איך למטה, אבל פה בעמדת שידור למעלה, אנחנו מרגישים... היינו למטה, זה עדיין כמעט מרגיש, זה... אתה מרגיש רוח רעננה, קרירה, נושבת. אני חושב שזה לא סיבה שהמשחק יהיה כל כך שקוף וכל כך חיטי, כמו כפי שהוא מתנהל עד עכשיו. אין שום הפתעה במשחק, המשחק הוא איתי להחריד. כדורגל צריך לשחק מהר יותר. לכן התייחסנו לתקופה ואמרנו, השחקרים חוזרים מהפגרה ולאחר מחנה האימון, זה מסוים הכלים הראשון, אז כן, עשו כמה מהם משחקונים ומשחקים בחול, כל הקבוצות איפה שהיו, אבל זה כנראה הדבר האמיתי הראשון, משחק דומה למשחק ליגה בקצב, אבל הקצב הוא עדיין כל כך איתי. אתה פחות גם מתלהב המשחקים במחנה אימון. אתה יודע, בקבוצות וואטסאפ, הקבוצות מפרסמות את התוצאות. ניצחנו את הקבוצה הפולנית וההונגרית, ולך תדע מי הקבוצות האלה. אנחנו רק מזכירים לזה מחנה אימון, וזה המבחן הראשון שלכם. שלוח מוכן, והשחקנים חוזרים מהפסקת מים. בינתיים שרון מימר לוקח את הדף, את הלוח שלו, מדגים לשחקנים... אספר לך סיפור על שערים. נבחרת ישראל נסע לשחק בקפריסין, כששפר היה מאמן, שיהיה פייגנבום ומוטל שפיגלר, אלה היו הנבחרת. הם שיחקו נגד נבחרת של טבחים, הם ניצחו 16-1. חזרו לארץ, באו עיתונאים, שאלו את מוטל, מי הבקיע את השערים? אז הוא אומר, אני ושיה. הוא הבקיע שער ושיה הבקיע 15 שערים, אני ושיה. הבנת, שיה כעס עליו. מי סופר, שיה כעס עליו. אני ושיה הבקענו, הוא הבקיע 1, שיה 15, אני ושיה הבקענו. אוקיי, מהטבחים נלך לרותם. רותם, מה העדכון שלך? מה מצב העייפות ברני? כן, בצל הפסקת המים הזו, אז לפני שריקת הפתיחה שוחחתי עם מספר שחקנים במכבי בני ריינה, שאומרים, אנחנו פשוט לא מבינים למה צריך לשחק כל כך הרבה משחקים תוך זמן קצר בגביע הטוטו. מספיק משחק אחד בשבוע, אומרים לי, אנחנו עדיין לא בכושר, ואת הדבר הזה מרגישים היטב השרירים בימים שאחרי המשחקים. אני התחילו לבכות, שלמי. צריך לגמור את המפעל הזה, למה... אני לא חושב. כן, זה הסיבה, לא, בטח, מה? יותר מושכים את זה, אבל אין מספיק שבתות פנויים או תאריכים פנויים למשחקים. לכן נעמיסו שניים, שלושה משחקים בשבוע. זה באמת עומס, אבל זה לא מצדיק את ה... אתה יודע מה, אני מסכים ששחקו ככה באיטיות, בדקה 70, 80, אבל כשמשחקים מהדקה העשירית, משחקים כל כך לאט. זה לא עניין של עייפות. אבל לא מבין, חזרתם מחנה אימון, אתם מתאמנים 5 ימים בשבוע. כאילו, לא התחלנו, כבר בוכים על עומס. בוגנים. שוב ארבל. פרננד מנסה לעלות קדימה. עכשיו פרננד הולך אופה מארבל, אז שמאלה הולך לימינה. ימין הולך לשמאלה, ובוגנים על הקו, אולי יפתיע אותנו. אבל הג'אבר אומר לו, לא היה. רואי שחקן, ליבים, אין את דין, ליבים. רואי, איפה הלכת, רואי? ועכשיו הקפטן סרדל. מנסה לעלות קדימה, ואולי איתמר נוי לא מצליח לשחרר את הרגל עכשיו, הוא כן מצליח, אבל מיידי. גם עכשיו הוא השתחרר יפה לביתו. כן. איתמר נוי, בשמאל לא צלח, בימין ניסה לבעוט, והכדור הזה יוצא החוצה. בוא, אבל עבדאללה! אוקיי. עמוס, כתוב הארוך שלו.
הנטי קופץ, מנסה, אשר תרח שם את הראש, ארבל מפריע ורווח, צריך להיזהר מעוד אווירה שם, קייס ראנר, כדור עובר את הקייס. עובד, עובד, עובד כל הזמן, וכל הזמן שומע את התרגום מהמאמן שלו, קייס ראנר. שוב ארבל. חדידה, הולך הביתה, עד השוער גדמוס. שמתחיל דרך אונגר. פארק מושנק. שוב נימיניה, עבדל ג'אבר לא יכול לקבל את הכדור, אז הולכים לפארק מושנק. בא אליו גיא מלמד. שוב פעם, הנעת כדור לחלק האחורי. גם רני מתקשה לעלות למעלה. כל הזמן הכדורים הולכים לאחור לגד עמוס. תראה כמה מסירות הם עשו. הכל סבור, לא מספיק. אבל כי אין תנועה. כי השחקנים קדימה צריכים להשתחרר, לקבל את הכדור. בטח שאין תנועה, אין למי למצוא, אין למי למצוא, כי שחקן בלי כדור, הוא חייב להראות את הכיוון מסירה על השחקן עם הכדור. ברגע שכולם עומדים, אין למי למצוא. המגן למעלה גבוה, אז עכשיו מותר לו את הכדור, ועבדאללה ג'אבר מצליח, חנטי. ואת הכדור? לא. שוב נימיני, השלט כדור חזק לקייס ראנם. מי שמגיע מאחור זה עבדאללה ג'אבר, עבדאללה ג'אבר רוצה לבעוט, בוא את עבדאללה ג'אבר. הכל הולך קשה לרנה ולא מצליחים לעשות פעולה אחת טובה מול השאר. גם לפועל חיפה לא הולך לפועל חיפה, נכון? ולא רק לרנה הולך לא קל, גם לפועל חיפה לא... אז אמרת תנועה, ואם אתה קושר את כל זה לכושר הגופני, קיבלנו את הסיבה, פחות תנועה, פחות כדורים חכמים לרגל, וכל הזמן מחזירים לאחור. הנה ג'ורג' דיבה. הנה כשמחקים מהר, גם טעיות יש, ויש את האוסטרנים. נכנס לשחקן, במזלו של ארבל הכל בסדר. איתם ארנוי, הולך לצד רחוק. נפגע שם השחקן קייס ראנם. השופט לא רואה זאת, עכשיו הוא צריך לעצור אולי. חיפה ממשיכה וקייס ראנם עובר, צריך לטיפול. עכשיו הם מוציאים את הכדור. שקר, רון, רון, רון! היי, תרד! שלושה אלמנטים במשחק כדורגל שהם החשובים ביותר, וקודם כל זה הכדור, דבר שני זה התנועה, ודבר שלישי זה השטח. זה שלושה דברים שאתה בונה, זה המשחק. כדור, תנועה, שטח. הכדור, כל מה שאתה שומע על הכדור ברגליים שלך ואתה יוזם, אתה בדרך כלל קבוצה גם יותר טובה. כי מה המטרה של המשחק? שקבוצה אחת מנסה לכפות את רצונה על הקבוצה השנייה. אתה לא רואה את זה פה, אתה לא רואה את זה לא מצד הפועל חיפה, אתה לא רואה את זה לא מצד ריינה. אתה לא רואה את העניין הזה של לשמור על הנושא, לשמור על התנועה, לשמור על שטח. שטח אני לוקח שטח בכלל, בהגנה, איך אני לוקח שטח בהגנה, ואיך אני לוקח שטח בהתקפה, איך אני משתחרר לקבל את הכדור. אז ברור שכשאתה מדבר על תנועה, התנועה יוצרת שטח. וכשאתה לא עושה תנועה, אז אין לך את השטח למשחק. וואה, מה אנטי ניסה לעשות? להפתיע את ניב אנטמן, אבל מתחילים מחדש. הנה פרננד. סלו. איתמר נוי בנגיעה לארבל. שוב סרדל. סלו הולך שמאלה, שם נמצא אורן ביטון. חוגי, עוצר את הכדור, באחד על אחד חוגי, שולח את הכדור חזק מדי, עמוק מדי לאף אחד. וואי וואי, עד שגד עמוס מחליט מה הוא עושה, כל שחקני הפועל חיפה בעמדות שלהם, גם עכשיו מתלבט, ונימיניה זה האופציה. כדורים ארוכים כל הזמן לקייס ראנם.
הנה השאט הבא, נופל, קטנה של דיבה, שופט שורק. עבדאללה ג'אבר לצד הכדור לאחור, או פעם לנימיניה. טארק בושטנק יכול להיות אופציה, אבל נימיניה הולך לג'אבר, או פעם. כדור חזק לאנטי, שניים מקיפים אותו. יש פה פגיעת ראש. יש פגיעת ראש לג'ורג' דיבה, והשופט מיד שורק. בתינו שהכל בסדר שם עם ג'ורג' דיבה. לא צריך, הכל בסדר. שחקן חזק, ג'ורג' דיו. שילמנו שלכם, מישהו צריך לקחת את הכדור הזה בסופו של דבר, אז האמנתי יחזיר לשוער. נוי. לפרננד. תכף סוגרים 40 דקות של כדורגל איתי, מאכזב של שתי קבוצות, מצב אחד של בני ריינה ראינו, חצי מסף של הפועל חיפה, אבל בהחלט זה לא מספיק. מעט מדי, מעט מדי, מעט מדי מצבים, כמעט ולא קורה שום דבר ב-16. אין שום ניסיון. מה עכשיו יקרה? הנה עכשיו, הנטי, הנטי, כל הדרך לבד, הנטי, מה יעשה הנטי? הנטי מוסר לשקר, שקר עם הרוחב! חשבנו שהנטי יבעט, אבל הנטי מוסר, ושקר חיפש את המסגרת, כדור ליד העמוד. לא, הניסיון היה טוב. הוא לא יכול לבעט במצב כזה, הוא חייב למסור. גם שקר בועט בעיטה טובה לפינה רחוקה, רק בנס זה לא נכנס פנימה. זה יכול להיות שער. חוגי למלמד עמוק מדי. אז רשמנו עוד מצב לבני ריינה. ומחמד שקר הוא זה שחותם על המצב הזה ליד העמוד. שוקרן, כדור טוב. יופי. הנה עכשיו עוד פעם. כדור עולה למעלה ויש כאן עבור. אורן! זה צהוב? כן. זה צהוב. פיתון מקבל את הצהוב. מחמד שקר אחד שעושה המון בעיות לחלק האחורי של בני ריינה בדקות האלה. כן. אורן ביטון מפיל את מחמד שקר. כרטיס צהוב. כולם למעלה, כולל נימיניה הגבוה. רק עבדאללה ג'אבר וטארק בושנק נשארים מאחור. לא, גם טארק עולה למעלה, אונגר חוזר לאחור. ומוחמד שקר ליד הכדור. איזה דחיפות שם, תראה. כן, השופט הביד שלו אחרואה ומזהיר את השחקנים. חדידה. הוא זה שיקח את הכדור הזה. שובט מזהיר את השחקנים, גם אנטי וגם מאמבו. זה דחיפות קלות אחד עם השני. ליטופים. כדור שרן עולה גבוה לידיים של השוער. הייתה שם תפיסה, השופט חושב שלא, לאותו שחקן שהוזהר. אנטואן מחדש מיד לבוגנים, אבל שם נמצא שחקנה של רני. עבדאללה ג'אבר, מילה מתחוטף, עד אשרף רבאח. שוב הולכים לאחור לגד עמוס. שילוח לא שורק, אומר שלא הייתה שם תפיסה לעבר שחקן מכבי בני ריינה, וממשיכים לשחק. שוב בושנק, אונגר. אני מסכם מחצית בטקו 0 בסוף השריקה הסופה שסוגרת את המחצית הראשונה. אבל אולי חיפה חושבת אחרת, עכשיו הכדור של חוגי, חוגי עם הביטה! לרגל, לרגל. אונגר שם את הרגל, והכדור חלש לגד עמוס. מקבל טוב את הכדור, מוריד אותו טוב, אבל הביטה, למזלו הרע, פוגשת את אונגר.
חדידה הולך לעמוס שבוחר בני מימיה. שוב חדידה, מה לעשות? אומר חדידה, אז הוא בוחר עוד פעם בגלל עמוס. בהיעדר תנועה הולכים לשואר. מה קורה? הם משחקים 3, 4, 5, 6 מסירות בחלק הגנתי, ואז באה מסירה חזקה קדימה, ישר לתקפה. הכדור לא עובר בכלל דרך הקישור. נאמין, הקישור של... של ריינה כמעט ולא קיים בכלל, אתה מבין? במקום שהקישור יקבל את הכדור מהגנה והוא יעשה את ההתקפה, הביתות הארוכות האלה הם בדרך כלל 50% שלך, 50% של היריב. וזה, אם יש לך הגנה חזקה שם, קשה לך לקחת כדור כזה חזק. כמו עכשיו, ראינו כדור חזק לאשרף רבח לא מוריד טוב. במקום שהכדור ילך דרך הקישור בהנעת כדור מסודרת, הם בועטים את הכדור עם מהגנה קדימה, וזה ככה זה נראה המשחק. איתמר לוי, אחד שירצה לנהל את העניינים דרך האמצע, לארבל. שוב פרננדי, מיימבו, נוי, סלו נופל, והכדור עכשיו לחוגי, התקפה טובה להפועל חיפה, חוגי עם הזמנית שלו מלא את הכדור הזה, רוחב! זה מעניין, הקפטן כמעט עושה 1-0, אירן סרדל מקבל מחוגי. גבוה מדי. אבל ראית, הכדור עבר פה עכשיו דרך הקישור. לאגף. לאגף, והגיע מהאגף פנימה, והייתה פה התקפה מסודרת, שבנס לא נגמר בשער, אבל זו ההתקפה. ככה צריך לשחק כדורגל, כמו שההתקפה הזאת של הפועל חיפה. זו דוגמה שהמשחק הולך מהגנה לקישור, מהקישור להתקפה, ומהצד מכניסים כדור פנימה, מגיעים למצב. אבל זה קרה פעם פעמיים עד עכשיו, בכל המחצית, וזה לא מספיק. אין כאן דחיפה. מיימבו עושה הכל לפי החוק, אומר השופט, סלו. שוב איתמר נוי. יד. אין יד, איתמר נוי עם החזה מוריד והכדור עכשיו אצל מלמד, חוגי. שוב נועד, זה הנעה של איתמר נוי. עכשיו עוד פעם ג'אבר, עד שעה של הפרבח מתערב. ארבל דקה לפני תוספת הזמן של אביעד שלוח. שלוש דקות בטח, שתי דקות. שתי דקות. ההפסקה של המים הייתה יותר משלוש דקות. וגם פציעה. ארבל שוב פעם הכדור אצל בוגנים, פחות תורגש בדקות האלה, וגם עכשיו חיפה לא מצליחה, אז חוגי בעל הצד שלנו, קרוב פאול. שופט אומר, עכשיו יש פצע אותו, ראיתי. פצע אותו, נכנס לו מאחורה, בגב. טענות מצד שרון מימר וסגל שם, הצוות המקצועי של רנה, על האווירה הזאת. אנטי בסדר. כמה תינוק. חוגי, חמד שקר מנסה, אונגר הולך לאחור, שוב טארק בושנק. תכף נשמעת רותם עם הדיווח, והכדור עכשיו מגיע לאשף רבח, אבל ארבל מרחיק לא טוב, קייז ראנם חיכה נכון לכדור, לא בעט, ועכשיו עוד פעם שקר שולך לאנטי מעקב לאשף רבח, הנה הרוחב של רבח, קרן, מה בפיך רותם, אליך. שרון מימר פשוט זעם על העבירה האחרונה על החלוץ שלו, פונה גם לשופט הרביעי ואומר לו, הלו, התפקיד שלכם זה לשמור על השחקנים, תתחילו לשרוק לנו לעבירות. במקרה הזה הוא צודק. הייתה אווירה מאחורי הגב שלו, הוא נכנס בו והיה פה מקום באמת אפילו לכרטיס לפי דעתי. הזדמנות אחרונה במחצית הזאת לריינה אולי ממצב נייח להבקיע שער.
חדידה, מעלית הכדור הזה גבוה, הנה נגיחה של חיפה שמרחיקה, ואופה, הכדור מגיע לגי חדידה, לא בנבדל. חדידה, מעלית הכדור הזה גבוה יותר, הנה נגיחה. מה אומר השופט? קרן. לא. לא. שורק ומסיים. לא חייב לתת קרן עם הזמן עבר. הזמן עבר, מהגוף של תמיר ארבל. טוב, בסך הכל, לפי דעתי, המשחק הוא משקף, התוצאה משקפת את מה שראינו פה. לא ראינו מספיק מצבים להפקעה, היו פה ושם הבלחות של הפועל חיפה. אולי קצת יותר, אולי אחד, שניים יותר מה של ריינה, אבל בסך הכל משחק שקול מאוד. התוצאה משקפת את מה שראינו פה במחצית הראשונה. חזרתם אלינו כאן בגרין, נפרדנו עם מכבי ריינה 0, הפועל חיפה תיקו 0. אמרנו, גביע טוטו, מחזור שני, שרון מימר וכמובן רוני לוי בינתיים לא מעדכנים אותנו על אף חילוף. ותקוותנו שנביא לכם מחצית מוצלחת יותר, קצבית יותר, עם יותר מצבים. יצאנו לדרך, גיא מלמד, סרדל. לא נורא, לי עובד עושה, לא נורא, לא צריך לשאול. סלו, נעשה ימינה. עכשיו כמובן תוקפת שמאלה, קבוצה של שרון לוי לשער של גד עמוס. ניב אנטמן, נעשה לעצור את קייס רנם והנטי. שניסה את מזלו גם במחצית הראשונה. תמיר ארבל, מגן הימני. שוב ג'ורג' דיבה. פתאום עולה למעלה, אבל הכדור כל כך רחוק מהמגן השמאלי של הפועל חיפה. שוב ארבל. או, שקר חוטף, דרך קייס רנם, כל הדרך מדבד, רץ קייס רנם, צריך את העזרה. בשמאל יכול להיות חדידה, עושה לו את הכדור עכשיו. אשרף רבח מעלה ויש כדור חוץ לטובת ריינה. חוטפים ומיד טסים, יש שני שחקנים זרים, גם חמשקר וגם קייס רנם, הפעם לא צלח. כדור חוץ לטובת ריינה. אנטי עושה את התנועה, כדור הולך לפינה, שם נמצא אשרף רבח. שוב אנטי. הלאה רואי, תעזוב! אוקיי, אוקיי, אוקיי! רבו, חייס, חייס, בוא ריבוד, חייס! חייס! חייס אשי, שאלה! תן פרסה, הוא שם חזק, קרוב! ערב שם וחצי! הרבה ליד הכדור של הפועל חיפה. דבר, גיא, דברו! בושנק בוחר בגד עמוס, תלכת אליו. שני השערים לא עמדו היום עד עכשיו, לא עמדו במשימות מיוחדות שהיו חייבים פה להתאמץ ושנתפוס איזשהו כדור שדיברת למסגרת. בסך הכל ללא עבודה. אז המאמנים פחות דיברו אליהם, ואתה חושב ובטוח שהמאמנים ביקשו משתי הקבוצות לנסות להעלות את הקצב, לפחות להיות מעורבים בקרב השדה. תראה, זה שהם לא עשו שום חילוף, שני המאמנים עד עכשיו, זה יכול רק להסביר לי דבר אחד, שאולי הם רוצים שהשחקנים אלה שיפתחו את המשחק, יחשו עוד דקות משחק בשביל להגביר את הכושר. אבל בסך הכל, במצב נורמלי, אני חושב שפה אנחנו חייבים כל אחד מהם לערוך לפחות שני חילופים בשביל לתת הזדמנות לשחקנים אחרים, גם כן, כי בסך הכל הקבוצה של לא של חיפה וגם לא ריינה משחקות מספיק טוב בשביל להשאיר את הרכב על כנו. בטוח שיהיה חילופים, המון שחקנים הולכים חימום, ועכשיו ביטו מעלה את הכדור הזה לצד הרחוק, חוקי שם את הראש, הנה עכשיו מלמד. לא מובן, בעט, הוא הרים את הכדור מלמד, אבל הכדור... הוא רצה לעשות מאוד מספרת, אבל הוא לא הצליח. לא צלח. אבל הורדה טובה של חוגי לראש, מהראש לרגל. כן. שוב ארבל. ביטו, שקר מפיל את הלחץ עליו. עוד פעם חוגי. ימבו הולך... אה...
עוד פעם לג'ורג' דיבה. עכשיו שוקרני. שוקרני גדל בפול חיפה. הוא עשה כאן בנוע של הפול חיפה, גדל בפול חיפה. הוא גם עבר בסכנין לפני שהוא הגיע לרעיון. כן, ומהשחקנים הראשונים שוחטים העונה על הערכת חוזה אצל שרום אימר ברנה. היה כל כך מרוצה מהיכולת שלו והעונה שעברה. גם אנחנו מחכים לראות את היכולות שאיתם סיים את העונה שעברה. הנה גדם בוס עכשיו, סרדל בא אליו. כדור חזק של עמוס לכיוונו של קייז רענם. מיאמבו שם את הגוף וג'ורג' דיבה זוכה בכדור. חוגי. בועה. סלו, סלו, צועק חוגי. סלו, יא סלו, לא שומע אותו. שוב ג'ורג' דיבה. הנה איטית בחלק האחורי, ארבל דיבה עוד פעם. מיאמבו. עוד פעם אחורה, עוד פעם רוחב. מהגנה קדימה ישר, לא דרך הקישור, מאבדים את הכדור. זה מה קורה, זה מה שאני לא מבין איך השחקנים לא מבינים. שסרק יותר קצר, יותר בטוח, להניע את הכדור, לשמור על הכדור, לא להתפטר ממנו בקלות כזאת, זה לא קורה. קצר וחייב תנועת יתר, אבל בינתיים גם תנועה אנחנו לא רואים אצל השחקנים האלה. ועכשיו האונגר חוטף, רון אונגר מנסה, והכדור דרך מצד לצד לאשרף רבה. הנטי לידו, אתה צריך לראות טיפה למעלה, אבל הנטי עכשיו מנסה לבנות את ההתקפה, מנסה לעבור את ארבל, את איתמר נוי, וכל הדרך הולך הביתה לנימיניה. שוב טרק מושנק. אונגר. הוא יכול להרים את הכדור הזה, זה מה שהוא עושה, והכדור עכשיו מגיע למוחמד שקר, עוצר! אשרף רבח, די לבד, מגיע אליו עכשיו תמיר ארבל, אשרף רבח נזר בשקר. לאחור, כדור עובר את הקו. שחקן צועק, אבל את האבוגנים צריך להבין שכשהכדור עובר את הקו, הדגל למעלה. שוב נוי, לארבל. אנטמן לא מסתכן, עכשיו הולך שמאלה לאורן ביטון. גם הוא עושה, מה אני עושה עם הכדור? שואל. קייס מפעיל את הלחץ, איתמר נוי, נחלץ טוב, ואופה, דרך האמצע לא מצליח. יש כאן עבירה, יש כאן עבירה, ולרגל של הנטי. יש כרטיס צהוב לסלו. רגל גבוהה, בואו נראה. סלו ניגש. כן, מושך את הרגל למזלו, אבל איכשהו נוגע בו, והשופט אומר צהוב לסלו, דרמה. גם מוסיף צעקה יפה. האנטי. אשרף רבח לעבדאללה ג'אבר. נימיניה. שוב קייז רענם. צמוד אליו פרננד מיאמבו. טארק פושנק מרים את הראש, מוציא עכשיו את אונגר. חוגי בא אליו. הכל עומד, אין שום קטע, תסתכל. אתה רואה? עומדים. החלק האחורי פחות עומד.
לקבל את הסטטיסטיקה, שחקני הגנה הם אלה הכי שהרבה נגעו בכדור, קשור פחות בכלל, התקפה היום לא באה לידי ביטוי, אולי עכשיו דרך אונגר, חזק מדי, כדור קרן? לא, כדור חוץ. רון אונגר של בני רני. קשה מול מיימבו קייזרנם. אבל הדגל יש עוד כאן. ניסה להעביר מיד ליד, פחות הצליח. מי ונטמן הוא זה ששולח את השחקנים קדימה. אמרת חילופים, אז השחקנים שמתחממים מגבירים את הקצב ולא מנלמה שבדקות הקרובות, דקה 60 אולי, נראה את החילופים המיועדים. אנטמן. ראינו זוכה בכדור הזה, ועכשיו שוקרני. כדור לא טוב, ארבל אומר לו תודה, רץ כל הדרך קדימה, ארבל צריך את העזרה. ואיתי בוגנים יכול להיות אופציה, אבל הנה חטיפה של אשרף רבה. מוסר לאנטי, האנטי מול ג'ורג' דיבה. מה עושה האנטי? מפלס את הדרך לבד, האנטי קצת מסתבך. אין כאן עבירה של צהל או יש עבירה של צהל? די לא, לא, עבירה של האנטי. משמש עם הידיים. שפור חיפה נערכת לשינויים. שלושה שחקנים עומדים להיכנס לפחות לפי התנועה בספסל. תכף נקבל את הדיווח, אבל עכשיו נהם קייזרנם רץ כל הדרך. קייזרנם רוצה לבעוט, מה עושה קייזרנם? לא מובן. שקר לידו, קייזרנם נפטר, כדור לא בועט. שום חוגי. ביטון לפרננד. ביטון עולה למעלה, כל פעם שביטון למעלה, חוגי למטה. אבל בכלל לא רואים את האגף השמאלי. הכל מתנהל באגף ימין אצל הפועל חיפה. הנה ג'ורג' דיבה. חוגי, שעה מסמל לו. שוב דיבה, עכשיו הולכים שמאלה דרך פרננד לחוגי, בנגיעה, ביטון שם, פאול, פאול. באת עדין היום, אה? זה פאול? חף אותו, מה, הוא לא נפל סתם. שילוח לא שורק, ראיין אם רוצה. האנטי. צה לא צריך לזהר, יש לו כרטיס צהוב. שלושה שחקנים עומדים להיכנס אצל הפועל חיפה. וואו, וואו, וואו. ביטון זה שחוטף בסופו של דבר. שחקן של רני נתקע שם, והרגל שלו לרגל לחזה. של ביטון. טרק בושנק שומע עוד הערות משרון מימר. מתלבטים למי הכדור, בסופו של דבר אומר השופט, הכדור לרנה. פאול. להלן החילופים. תיכנס,
עכשיו! ניפטובו לומד ארבעה חילופים, אופה, תכף נעשה סדר בכל השמות. אז סבג, 55 על הגב, נאור סבג יחליף את... האם השופט מאשר את החילוף בכלל? כן, איתמר לא יוצא. 15 הוא זה שנכנס, ניב קובול. שבע על 17, משמע אביתר ברק. 8 על 9. 24 על 55. אז נכנס אביתר ברק, דימטרי אנטלבסקי, ניב טובול ונאור סבג. הנה דימטרי, שולח את הכדור, אופה, אז נעשה סדר, דימטרי נכנס, אביתר ברק, מספר 17 נכנס. החליף את סלו, איתמר נוי יצא, נפתו בו, החליף אותו, ונפסרדל יצא ונכנס מקומו, נאור סבא. אין חילופים בינתיים אצל רנה, נתארק בשנק, אמרנו רנה שסובלת ממכת פציעות ובכלל מסגל קצר. פחות הרגשנו את זה אצל רוני לוי שמבצע ארבעה חילופים. סלו יצא, איתמר נוי, ורן סבדל ואיתי בוגנים. דימטרי נכנס, נאור סבג, ניב טובול ואיתמר ברק. תוספת משמעותית לשחרר עכשיו לרענן ארבעה שחקנים בדקות האלה. השאלה היא איך הם יעזרו להפועל חיפה. חוגי. סבג במסירה עכשיו לאחור. דיבה. שוב אביתר ברק, שחקן שרק נכנס, ג'ורג' דיבה. פרננד עוצר את הכדור, מיינבו לג'ורג' דיבה עוד פעם, אנחנו 61 דקות של כדורגל, שעה פלוס, הנה עכשיו הקודם הרגל עם דימטרי אנטבסקי, דימטרי כל הדרך, דימטרי בועט! זה היה מעניין. אנטלבסקי, דימטרי. עם הניסיון, וגד עמוס, מעדיפה. בואו נראה את זה לא פעם, משתחרר טוב. עכשיו מקבל את הכדור, ומניף את הרגל. הכדור לא הגיע בשחקן של רני, לא בגד עמוס, וחוגי אומר. קרוב מאוד. כן. זה היה קרוב עכשיו, הביתה הטובה. עוד פעם, קצת יותר נמוך. לא רוצה דחיפות, אבל שילוח. חוגי, ליד הכדור, קרן לטובת הפועל חיפה, מחפש את השער הראשון במשחק הזה. סבג בא, ועכשיו לחוגי, או פעם. חוגי לא מרים, הולך לאחור. שם נמצא אביתר ברק, מעלה את הכדור הזה גבוה, גבוה. אנטי מרחיק, לחייז רן עם כל הדרך, שולח את הכדור חזק לאשרף רבה. חזק מדי. פדילס בדת, מור ברמי, סמבה, בוחבוט ונחפה, וארבעה שחקנים יש בכלל לשרון מימר לעשות את החילוף, אבל שוב, בינתיים ממשיך להאמין במה שיש על הדשא. שוב ג'ורג' דיבה. אנטי לידו ומביאו. מהם פה מתקדם לאט לאט. קייס רוצה לחטוף, לא מצליח, ג'ורג' דיבה.
ברק ימינה, שוב פעם הכדור אצל תמיר ארבל. הקפטן החדש אורן ביטון קבל את הסרט לאחר שסרזל עוזב אותנו. אנטי, פעולה טובה, קייס רנן משתחרר טוב, כל הדרך רץ קייס רנן, שחקנים מקיפים אותו, קייס רנן עם הרוחב, מה עושה קייס רנן? עושה לניב אנטמן. חלש מאוד, חלש מאוד. גם הוא מתוסכל ממה שקרה לו עכשיו. לא רואים ממנו שום דבר, לא רואים ממנו מקייס רנן, כלום. והיכולת שלו ממשיך את היכולת שלו לפני שנה ולפני כל הזמן. דימטרי. קודם היה לו כדור טוב עכשיו, זה הראשון, כן, זה הראשון, והדגל יד. הייתה נגיעת יד, הוא ראה את זה, לא מבין למה הוא לא שרק יותר מוקדם, אבל הייתה נגיעת יד, והוא ראה. שופט שורק לנגיעת יד, אבל הפועל חיפה, בכלל לשמוע את השריקה הנכונה, לעשות 1-0, הכל התחיל אצל דימטרי טלפסקי, הכדור עכשיו מגיע לטובול, ניב טובול דוחק, אבל לפני הייתה נגיעת יד. נכנס טוב למשחק אנטילבסקי דימטרי. יש קצת אוהדים של הפועל חיפה ועושים רעש טוב, צועקים. אשרף רבה צריך רק כדור אחד ועכשיו הוא הולך לאחור, עבדאללה ג'אבר. דימיניה שוב טארק מושנק, על הקו, נותנים עכשיו את הכדור לאונגר. אונגר שקר, גם הוא פחות מורגש במחצית הזאת, דיברנו על העיפות. איזה יופי, איזה יופי. ניב טובול, עושה עבודה טובה עכשיו, גיא מלמד שולח כל הדרך את חוגי, חזק מדי. חוגי בטח שיגיע לכדור הזה. חוגי, אחד על אחד, מול עבדאללה ג'אבר, מוסר את הכדור לטובול, עוד פעם, מקודם ראינו מה הוא עשה. טובול, מוסר למלמד, עוצר את הכדור, עוד פעם לחוגי. הוא בעט לו את הכדור על הגוף שלו. הנה שוקרני. שולח את הכדור חזק למוחמד שקר. לא ייקח את זה. הוא מסר יותר לרוני לוי. אבל גם הוא נכנס טוב למשחק, השחקן הזה ניב טובול, שראינו עכשיו את הפעולה היפה שלו. 15. נכון. יופי של שחקן. אני חושב שזה שחקן שהוא הגיע מרעננה, בחור צעיר, כישרון גדול. אתה תקבל יונתן פרבר, תכף נכנס. זה לא 15? לא, לא. יונתן פרבר 15, אבל זה 16 שנכנס טובול. אבל הוא לובש את החולצה של פרבר. 15 אבל. אתה צודק, זה פרבר. אתה צודק, זה פרבר. אני... נכון, זה פרבר שעלה עם רעננה השנה. לא, מה, אני אמרתי לך. נכון, עם אסי למלך, עושים עלייה מרשימה. נתן כמה גולים, בשל איזה 10 שערים לפחות. יופי ששחקן כישרון גדול, ואני חושב שהפועל חיפה הולכת לעשות פה עסקה נהדרת עם הילד הזה. הוא ממש קשר ברמה גבוהה מאוד. אז 15 על הגב, יונתן פרבר, זה השחקן, זה הקשר שמגיע מהפועל רעננה, עושה עלייה מרשימה לליגה לאומית, והפועל חיפה שם את העין על שחקן טוב, וגם אתה על הטבול, יונתן פרבר. האם מתוכנן עוד חילוף? בוא נשאל את רותם שלנו אחרי התקפה הזאת של אונגר. רץ כל הדרך אונגר, מוסר את הכדור הזה גבוה מדי. פרבר, הוא נכנס למשחק, הוא החליף את איתמר נוי בקישור התקיפי היותר. שומרים את איתמר נוי, אבל גם מקבלים את היהלום הזה. יונתן פרבר, 15 על הגב, אליך רותם.
כן, אז פדיל זובידת הוא זה שמתכונן בדיוק ברגעים אלו להיכנס, הצוות המקצועי מתרזך אותו ממש ברגעים אלו. מי שאמור לצאת הוא קייס גנם, רק שקייס גנם לא כל כך רוצה לצאת, אמר לשרון מימר שהוא עדיין מוכן לשחק, תכף נראה אם זה באמת יהיה החילוף. טוב, רק שקייס גנם הוא לא זה שמחליט כמה ולמה, וכמובן רוצה להוכיח קייס גנם, חשוב לו להיכנס, חשוב לו לכבוש. לא מושחק ברעננה. גדל ברעננה. כל התגלית הזאת הגיעה מרחם. אני אומר, לא, אני מדבר על קייס גנם. כן, קייס, נכון. אני אקבל עכשיו אצל אורן ביטון. מרים את הראש ביטון, שולח את הכדור הזה. כדור טוב, אבל... הגנת רואה מסתדרת גם עם זה. וואה, איזו הרחקה, לא טובה לביטון, אופה, מוכן, לשלוח את הכדור הצד הרחוק. חוגי לא מגיע, חוגי תופס את הראש. קצר, קצר מדי. פדיל זבידת. ומכה בראש חוגי. כן, הכנסת כדור טובה של ביטון, כדור חד, רק שים את הראש, אבל הוא לא מגיע, כן, יש מרפק. מהמרפק, מהיד של... של עבדאללה ג'אבר. עבדאללה ג'אבר. דופק לו מרפק בפנים. תראה את קייס ריינה, ממשיך להתווכח עם שרון מימר, אומר לו, תן לי עוד. אז הוא מעכב טיפה את החילוף. שחקן מרגיש שהוא יכול לעשות ולתרום. פודיל זבידת בינתיים, שחקן שמגיע גם הוא מהליגה הלאומית לחזק את בני רנה. גם לא נאחל בהצלחה. איפה הוא שיחק? אני חושב שמקביל יפו עשה עונה, התחיל, ואחר כך עבר לעוד קבוצה. שחקן זריז בהתקפה. תחילת הדרך, הוא שייך בכלל לבני סכנין כמובן. ופדיל זבידת היום אצל המאמן שלו. מה אומר השופט? נדה. עצר! עקב האמצע! עקב! הגיע לבני סכנין מליגת העל כמובן, פדיל שנה שעברה, אבל לפני זה גם היה בנוער. מלמד גם הוא קצת נעלם לנו. לא, לא, זה לא משחק טוב שלו היום בכלל, גם מחצית ראשונה הוא לא בלט במיוחד. כן, מכבי יפו נתן שלושה שערים, פדיל זבידת. ואיזה כיף לראות את השחקנים הצעירים האלה שמגיעים מלמטה. את זה אנחנו רוצים לראות יותר, פחות שישה ושבעה זרים. אם היינו רואים שהכדור ראשון התקדם והגענו לשיאים, אם זה ברמה של הקבוצות או ברמה של הנבחרת, אבל מה זה השבעה זרים, מה זה שמונה? ומכבי חיפה כל ה-11 עם המתאזרחים ועם הזרים, זה כולם חוץ, אף אחד לא בישראל. כן, צריך לישון מול משרד הפנים שם כל הזמן ולנסות לאזרח לשחקנים, והציירים האלה לא מקבלים את הצ'אנס. ואתה הזכרת בפתיח, קיבלתי המון מסרונים שבאמת מצדיקים את מה שאתה אומר ואת המחאה השקיטה הזאת של השחקנים. תראה, תראה, בצדק, תראה איך הוא משחק יפה. יונתן פרבר זה... פרבר واحد شحكان احد من الغورمي الخشوبين عمودي التوخ של אסי למלך שנה שעברה בהפועל רעננה באדון שנעלם מי היה מאמין שהפועל רעננה תרד לליגה א' במחוז הצפוני. אבל תראה, אבל הפועל רעננה במהלך כל השנים שלה, מאז שאני מכיר את רעננה, סיפקה שחקנים לליגות הגבוהות. נכון. יותר תראה, פה בקבוצה גם שקר היה ברעננה, שקר התחיל ברעננה, גנם התחיל ברעננה, תראה כמה שחקנים, יש להם היום שחקנים גם בסכנין, גם בכל הקבוצות בליגת העל, יש שחקנים שגדלו וסיכו ברעננה בצעירותם. ואני זוכר, אני כמאמן הפועל כפר סבא, לקחתי מהפועל רעננה את אדיר שמיר, את אלי פוס, את מימוני, את הרבה מאוד שחקנים שלקחתי מרעננה שהם היום בליגה מתחתנו, ושמתי אותם בכפר סבא והגיעו אפילו עד הנבחרת. לכן, זה מועדון שבאמת אולי יצדיק... תמיד גידלו שם שחקנים צעירים טובים ברעננה. זה מועדון
ששם לו על הדגל את הנושא הזה של טיפוח ובנייה של שחקנים צעירים. והשנה הם עשו את העלייה במגרש, מתוך השכונה שם, המגרש המיתולוגי שם. גם בפול חדרה יש לך שם שחקנים מרנן, גוטליב. נכון. לא רק גוטליב, יש עוד מישהו. ומכבי פתח תקווה, הקפטן שלהם גם כן, המגן בא מרעננה גם. הרבה שחקנים. תקוותנו שקהל ילווה את רעננה השנה בליגה הלאומית, בכלל כל הקבוצות, כי אנחנו צריכים את הקהל בכל הליגות האלה וגם בליגת העל כמובן. הנה החילוף, פדיל זבידת תכף ייכנס, שחקן התקפה של מכבי בני רנה, ושרון מימר מסתכל, יש לו רק 4 שחקנים רשומים בטופס, צער פדידה בסופו של דבר מוחקים לנו, לא בטוח אם ייכנס, מכת פציעות יש בבני רנה, והוא לא מסתיר, הוא אומר לסעיד פסול, אני חייב חיזוק, רנה בצורה הזאת לא תזכיר את רנה של שנה שעברה, הוא אומר את זה לאורך כל השבוע, ואין לי ספק שעובדים כל הזמן מסביב לשעון לחזק עוד ועוד שחקנים, אבל תשמע, כל המאמנים בוכים, אומרים אין שחקנים בשוק, פשוט מדהים איך הגענו לכאן. עוד הפסקת מים, אנחנו 74 דקות של כדורגל, 16 דקות, זה מה שנותר לפני תוספת הזמן של אביעד שילוח. מה, לא נראה גול היום פה? לא נראה גול לרפואה? נראה. אתה אופטימי, אה? עד דקה 80 אני מבטיח לך שער. עד דקה 80? כן. טוב. הצוות פחות מאמין, אני רואה, לפי התנועות. זה נסענו כל הדרך עד לנוף הגליל בשביל לראות עוד 0-0. הרי את הנוף גליל. הרי את השתי הפסקות מים, מה רע? הפסקות מים. עד עכשיו אני מאוד מאוד מוכזב מהרמה, מהיכולת שהקבוצות גילו פה במשחק היום. אבל כמו שאמרתי לך, נקווה ימים יותר טובים. משחק שני, פתיחת ליגה אמנם, אבל שוב, הציפיות תמיד ליותר. ודיברנו על הנושא של כושר גופני שפחות ילך, וכאילו, נראה את זה יותר טוב, החולשה הזאת החל בדקה 65, אנחנו עכשיו 76 דקות של כדורגל. אז חיפה מרעננת, 4 שחקנים, ובינתיים עד עכשיו אף חילוף מבצע שרון מימר. כן, הוא רוצה לעשות חילוף, אבל קייס גאנם לא רוצה לצאת. מה אתה אומר על זה? שחקרים אמרו לך, תהיה לראות קצת, היית... אני הייתי נכנס למגרש עם האוזן, הייתי לעשות את זה. אבל השחקר אומר, אני מרגיש. מה זה אני מרגיש? זה בוער בי. מה אני מרגיש? מה מרגיש? הנה, המאמן זרם איתו. זה טעות פה. איתו לחוגי. גילי ביטון ואלי קייס רענן האנטי לידו, קייס מסתכל ונופל. יש כאן את העבירה, נאור סבג מבצע את העבירה והשופט שורק ביד. עכשיו חילוף, שרון מימר אומר עד כאן, זהו. רוצה לעשות חילוף, ותכף נראה את החלוץ פדיל זבידת. עבדאללה ג'אבר שולח את כולם קדימה עם השמאלית שלו. כדור לאנטי, עושה סיבוב נכון אנטי, עכשיו שניים עליו, זה קשה. סבג. שוב מלמד. קשה לנו, וואה. תפילו אותו שם. זה עושה, לא עשיתי כלום, זמיניה. בוא נראה את זה עוד פעם. וואי, זה ג'ודו. איך הוא לא מוציא לו כרטיס? איך הוא לא מוציא לו כרטיס על דבר כזה? איך הוא לא מוציא לו כרטיס השילוח הזה? תראו, הוא תופס אותו בצוואר. הוא מנער אותו, והוא לא מוציא לו כרטיס.
מה, לא, אני מפה ראיתי את זה, הוא לא רואה את זה משם שהוא קרוב אליו. בוא נזור, הנה, תראה את זה עוד פעם, עכשיו תופס. תראה, תחכה עכשיו, תראה, תראה. בוא, מה זה? זה גם אדום, זה לא רק צהוב, זה גם אדום. לא מבין אותו. מה, הוא לא ראה את זה? יראה, יראה את זה, שיראה את החוזר יותר מפעם, ויראה באמת שהגיע לפחות צהוב כאן לשחקן נימיניה. פרדיל סבידה, תחליף את חייס גאנם. שתים עשרה דקות נותרו לחלוץ פרדיל סבידה להראות את הכישרון. הוא עכשיו לצד האנטי. מה המספר הוא? 89, לא? 99. 99. מספרים גדולים, אה? לפי המספרים, משהו ענק. איך הם לוקחים את זה על הגב? 99, 70, 75. פעם שיחקו עד 11. 1, 2, 3, 11. 9. אתה יודע מה זה לרוץ עם מספר כזה על הגב? וואי, וואי, וואי. עשרים וחמש שיש לי ג'וש דיבה על הגב, אבל הוא בינתיים עושה את העבודה בין עכשיו. עוד פעם, אונגר. אביתר ברק מפסיד, והחברים שם מתקנים, אורן ביטון. פארמר לוקח את הכדור, תראה את האחריות. והשחקן הזה יודע בדיוק מה לעשות עם הכדור. רץ מצד לצד. ניגש לקבל את הכדור. וואה, יש כאן עוד אווירה, משפט אומר, תמשיכו לשחק. עכשיו יש רקע. יותר נכון. אביתר ברק, הכל בסדר. וזה גם החלטה, לקחת שחקן בליגה א', שהמון לא מסתכלים אליה בכלל, אומרים צריך לעבור דרך ארוכה, היא משתלב יפה, רואים, יונתן פארבר. צריך להאמין בצעירים האלה ולתת להם את הצ'אנס, ואולי להעז יותר. זה הבעיה של הכדורגל הישראלי, שהרוב המאמנים בכלל לא מסתכלים על שחקנים בליגה יותר נמוכה. הם מסתכלים יותר על הזרים ועל הסוכנים שהם מעלים את הכדורגל הישראלי. פתאום, כדור גבוה. וואו. לא יודע, נעלו את הכדורגל, פדיל סבידת. הכדור עם היד, שחקן מהיר מאוד, אבל הכדור נוגע ביד שלו. תשמע, מדי שישי אני משדרת ליגה לצפון ודרום, יש לנו ערוץ קיבוץ, שלושה משחקים, ויש הזדמנות אדירה, שרק הסתכלו ויראו את השחקנים, ואני אומר לך, יש המון שחקנים שבכיף יכלו להשתלב, לפחות להיות שחקני סגל בליגות הגבוהות יותר, אם בליגה לאומית בטוח, אבל גם בליגת העל. צריך להמר ולקחת את הציירים האלה, להאמין בהם. קשה לקחת איזה חלוץ טוב מדימונה או מכפר שלם שיפילה, מרעננה. צריך פשוט להעז ולקחת את השחקנים האלה, לחוגי. בלט הגדול הזה גבוה, עמוס. הנה יונתן פארבר. מנסה, שלושה שחקנים עליו, הכדור עכשיו אצל מוחמד שקר. יש לו הזדמנות לרוץ, רוץ ישקר, כולם צועקים, ושקר. לא מצליח. ויתר ברק קוטע אותו. אונגר, שקר לידו. שוקרני קצת רחוק מהאירועים בדקות האלה. 82 דקות, הנה שקר. נכנס בתלהבות יתר, ויתר ברק לרגל, והשופט זועק. לכרטיס לא, אין צהוב, אבל הוא נותן כמובן את הכדור לרנה. ורנה, רק חילוף אחד להזכיר אתכם, ארבעה לטובת הפועל חיפה. טארק בושנק מסתכל, מחפש, בטח שילך לאחור. נימיניה. שוב טארק בושנק. הבטחת לי עד הדקה ה-80 שיהיה גול. מתי? היום הבטחת לי שיהיה עד הדקה ה-80 ישר. איפה זה רשום? על הקרח לא עושה. יהיה גול, יהיה גול. תהיה סבלני. כבר דקה 84 עכשיו. יש עוד 6 דקות לפני תוספת זמן, אתה עוד אומר שיהיה גול. אני חייב לך ארוחה. יש מסעדות טובות בירוחה. אני אקח אותך לנצרת.
הצוות עכשיו סגור כבר. הכל פתוח. טריק מושנק. אונגר. דינמי מאוד אנטי, אבל ציפינו ליותר מהשחקן הזה. עכשיו פדיל צבידת עובר לצד הרחוק. גם הוא עדיין מחכה לקבל את הכדור. הוא עוד לא נגע בכדור מה שהוא נכנס. ביד רק. אני רוצה לראות אותו, אני רוצה לראות אותו שהוא נגע בכדור פעם ראשונה שאני רואה אותו. כדור יוצא לטובת הפועל חיפה. הוא רץ מהר אתה אומר. כן. אני אשלח אותו לאתלטיקה. באתלטיקה צריכים רצים מהירים. מה זה רצים? אולי יביא את המדליה. מהירות לבד לא תספיק בכדורגל. עוד חילוף אחרון בתוכנן אצל הפועל חיפה. ינון אליהו. תכף ייכנס. שוקרני. חמד שקר מול דימטרי. אלישע קרופה. ביטו. עוד עקב, עוד עקב. הנה פדיל זבידת. סוכן מאוד המשחק של פדיל זבידת. הפעולה השנייה שהוא עושה פעם נגע ביד. ועכשיו, כניסה המסוכנת הזאת. כולם צועקים. השופט שולח תוצאה. זו התלהבות יותר. זהו פעם, עכשיו פדיל צבידת עושה את הריצה. הוא דורך על הרגל שם, אבל כל בסדר, שחקן על הרגל. דקה 85 בפריצה ובמכבי בני ריינה, במספר 99 צבידת. אז גם ריינה, תכף תעשה את החילוף. מה שאני יכול להגיד מהמשחק הזה, ראיתי לפחות בפועל חיפה שני שחקנים צעירים, אחד ארבל שהגיע ממכבי חיפה, מגן ימני ועושה רושם בהחלט סביר, ומספר 15 שהגיע מהפועל רעננה, שני שחקנים צעירים שהפועל חיפה רוכש. אבל גם את איתמר נוי. איתמר נוי זה מהשנה שעברה. נכון. אני מדבר על השנה, לא מדבר על... השני שחקנים ילדים צעירים שהם הביאו, בהחלט שחקנים מאוד מאוד מוכשרים. תראה את ביטון עכשיו, עוצר את הכדור, ביטון, הנה הרוחב שלו, מי שם את הרגל אולי פארבר, מילה משם, והנה הביטה של יונתן פארבר. בסך הכל, אני חושב שזה הדבר היחידי שאני יכול לסיכום המשחק לומר על מה שראיתי פה היום, שראיתי שני שחקנים צעירים מוכשרים, ואני חושב שזה הדבר אולי היפה ביותר שאני יכול לציין היום במשחק הזה שכדורגל גדול לא ראינו. משחק מאוד מאוד משעמם, משחק איתי כמעט ללא מצבי הבקעה. זהו. ניבה עוזב אותנו, ינון אליהו הוא זה שנכנס במקום ג'ורג' ניבה בלם ועושה עוד עונה. ג'ורג' ניבה בפועל חיפה, אליהו הולך לעמדה שלו. שלוש דקות לפני תוספת זמן, ועכשיו שרון נימה רוצה לבצע חילוף כפול. ברמי תכף ייכנס. מור ברמי. והשחקן מספר 12, מאיר בוכבוט. גם הוא. נבחן היה איתם במחנה אימונים, וכמובן מחתימים אותו. אליהו.
הפעם הכדור עכשיו לגיא מלמד, כל הדרך גיא מלמד, מוסר, יונתן שם, לא מצליח. שוקרני, עבדאללה ג'אבר. קיבל מתנה. פאול. לא אצל הוועד שלוח, לא היום, ועכשיו, הפעם הכדור אצל תמיר ארבל. מוסר לנאור סבג. שוב דימטרי, חוגי, מלמד, עוצר, מנים את הראש באחד על אחד, מלמד, שולח את הכדור רוחב, קרן. מנסה, גיא מלמד כל הזמן, מימין ושמאל, מהמרכז, והפעם הוא מסיק כדור קרן. לא, לא, זה לא... לא מספיק. לא מספיק טוב בהחלט לרמת ציפיות ממנו, תמיד היא הרבה יותר גבוהה, גם פה הביתה שלו לא הייתה ביתה מספיק מדויקת. מהר לבעוט לשער, לא במצב טוב. אורן ביטון, קרן לטובת הפועל חיפה, דקה לפני תוספת הזמן של אביעד שילוח. זה עושה פה איזה 5-6 דקות לפחות על הפציעות, על החילופים. מה רוצה שילוח? דחיפות שם על גיא מלמד, ועכשיו מזהיר את השחקן של בני רנה. ביטון, ליד הכדור, הכל בוכן. כדור מסובב. עמוס מהגרב, חוגי. לא בועט, לא מוסר. הנה דימטרי, עכשיו עם הביתה ויש כדור קרן. עוד פעם קרן, לא, הוא הציל. רבח שם. הנה הביתה, וואה, זה מעניין. עכשיו יהיה קרן. כן. ביטון, קפטן של קרן, אבל לגבות תוספת זמן, בינתיים החילוף של קרן עדיין מחכה. שרון מימר שכח שיש חילוף. חוגי. מצד לצד, כדור קרן עכשיו לטובת הפועל חיפה. אני לא תרגיל כאן. שתי ידיים למעלה של דור חוגי. ארבל עוצר, שולח את הכדור הזה גבוה עוד פעם, והשוער יוצא, והנה הביתה, וואה, חוגי. גם זה לא נכנס. פדיל זבידת, עוצר את הכדור. עדיין זבידת, חזק הילד. עכשיו הכדור אצל יונתן פרבר, מתקדם, רוצה לבוא, זה מה שעושה יונתן פרבר. קיבל תיאבון הילד, בצד השני, והיא רצה לבוא, גבוה מדי. ברמי ובוחבוט, תכף ייכנסו. אז חמד שקר יוצא. מספר 16. היום מחליפים בדקות האלה, נור ברמי. נכנס ויצא כמובן חמד שקר. 11-12, הנטי יוצא ונכנס במקומו. השחקן 12 בשם שרון, שרון מימר רוצה נקודה. הוא לא רוצה להפסיד את המשחק בשלוש דקות תוסיף הזמן. חיפה הייתה קרובה בדקות האלה לעשות את ה-1-0, אבל בהחלט לא מספיק. קרובה רחוקה. אנטי, איך נסכם את המשחק שלו? פושר. מסוגל להרבה יותר. אני אגיד לך את האמת, אני לא, אין פה רוב אחד שהוא ראוי לציון מיוחד, כי בסך הכל המשחק היה ברוב שלבה והיה משחק חלש ברמתה, ברמתו. בוא נגיד שזה לא רנה של שנה שעברה. זה לא רנה, לא דומה לרנה של שנה שעברה. זה לא שוקרני של שנה שעברה. זה גם לא, וגם הפועל חיפה רחוקה מלהזכיר את היכולות שלה בשנה שעברה. אבל, כמו שאני אמרת לך, ראינו פה שני ילדים צעירים, אחד מרננה, אחד מכבי חיפה, שניהם שחקנים ראויים. שני שחקנים שיכולים להתבשל ולהתחשל ולהיות שחקנים ראויים לכל דבר בליגה הבכירה, בהחלט יכולים. ובסך הכל זה הדבר היחידי הטוב שאפשר לקחת מהמשחק היום. תנו לצעירים לעלות, תנו לצעירים לשחק. והתחלנו במחאה של מקצת הזרי, ובסוף אתה אומר גילים שני צעירים יפים ונחמדים ומוכשרים, זה גם משהו. דקות אחרונות למשחק הזה, הפועל חיפה רוצה יותר כדי לכבוש. דקה, דקה נשארה בדיוק דקה. כדור חזק לחוגי, בושנק, פספס. כדור נשאר להפועל חיפה. אולם למעלה.
הוגן, צ'אצ'ה. סוכי, תהיה מוכן. נחמן! נימה! כן, כן! נימה! בוחבוק נחסם. עכשיו דוחף. כדור עכשיו הצד השני של ארבל. הפועל חיפה בשניות האחרונות תנסה אולי לבנות התקפה. מותק, אמרתי לך לא יהיה שערים שזה ייגמר ב-0-0. זה ייגמר ב-0-0, נקודה לכל קבוצה, חיפה יורו, שני נקודות בשני משחקים, שני תוצאות טקו. לרינה זאת נקודת בחורה בקביעת אוטו. חוגי, חוגי, דימטרי אל תסכם, אולי יש עוד שניות. הנה דימטרי הולך לאחור, ביטון לידו, אבל לא עכשיו נעזר ביונתן פרבר. יונתן מלא את הכדור הזה גבוה, ומישהו צריך להרחיק. מלמד עוצר את הכדור פעם אחר פעם, עכשיו מרחיקים את הסכנה. פרננד, כל חיפה למעלה. רני הולכת לאחור, מזמינה את ההתקפות בדקות האלה. אבל חיפה צריכה להבין שאין מספיק זמן וצריך לשחק למעלה. עוד בבת לשומו של אביעד שילוח. עבר הזמן בחצי דקה כבר, הגיע הזמן שישור. תוספת על התוספת. עוד כדור חזק לפדיל סבידת. שומר את הכדור פדיל, מחזיקים את המכנס שם. אבל שוקרני שולח את הכדור עכשיו לאונגר, האם יש מספיק זמן לעלות למעלה? כדור נשלח לפדיל סבידת, פדיל עוצר! הוא כמעט נכנס בשער. מה קרה, שילוח, מה קרה? הנה, שמע אותך שילוח, ויש לך סיום של השופט אביעד שילוח, תיקו אפס. מאכזב, זה אפשר להגיד במכבי רעננה להפועל חיפה, חלוקת נקודות שווה בין שרון מימר ורוני לוי, ועכשיו שני המאמנים שהם מספיק זמן לסכם, וכמובן גם סעיד פסול יגיד לשרון מימר מה חושב על הקבוצה הזאת. שרון לאורך כל השבוע אמר, לא מספיק, חייבים עוד שחקנים.